הולדת לסבתא היפה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסבתא מדהימה. חג לה שמח וזה לה פורח, היום יום הולדת לסבתא היפה. סבתא, אני אוהב אותך עד 120. אני רוצה לומר לך שאני מודה לך על כל מה שאת עושה בשבילנו ועל כל מה שאת נותנת לנו, ואני אוהב אותך, ואת צריכה להגיע אתמול, שלשום, היום ומחר. וסבא, כן, זה נחמד לזרז את העניינים. וניסויים, אתה רואה אותנו? אורי, יש לך כמה מילים? סבתא, אני מאחל לך את כל הטוב שבעולם, אחרי שכל משאלותייך יתגשמו, ותודה על כל מה שאת עושה בשבילנו. אוהב אותך עד 110. ואני אוהב אותך. הולדת שמח! יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסבתא היפה. חג יום שמח, יזה לך פורח, היום יום הולדת הסבתא היפה. 120 סבתא. אוהב אותך. ביי ביי. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסבתא חתיכה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסבתא היפה. חג לה שמח וזה לה פורח, היום יום הולדת לסבתא היפה. סבתא, אני הבכור אז באתי קודם. אני רוצה לאחל לך את כל הטוב שבעולם. את 120, אני אוהב אותך, ותראי, צריך לקום בת 16, כאילו, זה בסדר. וסבא, אוהב אתכם. סבתא, מה קורה? תודה, גם אנחנו. מה נשמע סבא? אתה יודע, זה קורה, זה קורה. הכל בסדר בבית ספר. חמק. סבתא, מדברת מזל. אני אוהבת אותך סבתא. מזל טוב. אני אוהבת אותך. אוקיי, יאללה. סבתא עידה, תודה על הכריות עם חלב.